מישן אדיטור ב-DCS והפעם מישן אופשן. מישן אופשן זה בעצם אפשרות ליישר קו עם הרמת קושי של המשימה לכל הקליינטים בשרת. לפני שנראה מה זה מישן אופשן, נוודא בהגדרות שהצ'קבוקס הזה לא מאופשר, כי אם הוא מאופשר אז המישן אופשן לא יהיו רלוונטיים. בעצם מה שיהיה פה זה יהיה בכל המשימה. נחץ על ה-Mission Editor, נחץ על ה-V הזה, Set Mission Option. זה החלון של ה-Mission Option, ופה נגדיר את ה-Option. זה מחולק לשלוש, ה-Enforce, ה-Option וה-Value. ה-Option זה בעצם מה אנחנו מגדירים, Value אם הוא יהיה מאופשר או לא מאופשר, ו-Enforce האם הוא יהיה מאופשר בכוח לכל הקליינטים. האם כל הקליינטים יקבלו את זה בעצם. אז בואו ניקח דוגמה external view, נעשה enforce, אז לכולם יהיה external view. בואו נעבור על כל הרשימה, נבין אחד אחד. crash auto recovery זה שאחרי שמתרסק קליינט הוא יכול עם control shift ימני וטאב לחזור למטוס מהר. אם זה מסומן אז יהיה מאופשר הדבר הזה. external view שנוכל לראות בחוץ. F10 View Option זה סוגים של מה נראה ב-F10 במפה. Map Only לא נראה שום דבר. My AC רק את המטוס שאני טס בו. Fog of War מה שהמקם רואה, כל הכחולים, ומה שהמקם רואה מהאדומים אם אנחנו בצד כחול. Allies Only רק את הכחולים אנחנו בצד כחול. All לראות הכל. Label זה בעצם סימון עזר, יש לי פה דוגמה, זה Label Full, רואים סוג המטוס, מרחק ושם הגרופ. Abbreviated זה חצי שלם כזה, רואים רק את סוג המטוס, איפה הדוגמה, הנה. ויש dot only שזה רק כזה חץ קטן שמסמן איפה המטוס נמצא. Give flight mode שאם זה מאופשר אז המטוס יטוס כזה aircade. אותו דבר אביוניק, יהיה אביוניק aircade כזה, אנחנו לא נאפשר את זה ב-enforce. Immortal אי אפשר למות. Unlimited fuel, Unlimited weapon, זה מוסבר לבד. Easy Communication שלא צריך להגדיר תדרים במטוס בשביל לדבר נגיד עם ה-AWACS או המתדלק. Radio Assist זה שיהיה לנו כזה מעין NWS אם שגרים עלינו טיל אז יהיה כזה הודעה קולית, יש לך טיל שעה 12 נמוך. Padlock יש פה דוגמה, זה עוזר ב-Situation Awareness בקרב. הנה הוא מסמן לנו את המטוס, אם delete אתה מסמן מטוס, אם numlock אתה מוציא את הסימון. radio assist זה כבר אמרתי. unrestricted satnav, unrestricted satnav זה שלצד האגרסורס, ל-F15 האדום יהיה GPS, אם נעשה זה אז יהיה להם. Padlock אמרנו. Wake Turbulence זה שיהיה כזה רעידות טורבלנס, מערבולות, אם אנחנו מאחורי מנוע של מטוס עדיף להוריד את זה כי זה מעמיס על השרת. G-Effect אם יהיה כזה הראש יזוז בתוך התא בגלל ה-G. Random System Failure אם מדי פעם תקלות. מיני הד זה כמו קסדה נגיד ב-F15, ב-FC3 אם פתאום כזה הרד יוצא החוצה. קוקפיט ויז'ואל ריקול מוד זה אם אנחנו במצב פוג אוף וור אז נוכל לסעות מטרות. קליק ימני נוצר לנו עיגול אדום ואז עם קליק שמאלי נסעה מטרות ואז בעצם עשינו זיהוי מטרות עם פוג אוף וור.
user mark זה אם אנחנו רוצים לסמן ב-0 עיגולים ושכולם יראו את זה. civilian traffic זה אם יהיה תנועה, זה מעמיס על השרת, אז עדיף להוריד. ציפורים זה אם אנחנו רוצים שיהיה מידול שכאילו ציפורים אבל לא באמת רואים אותם, שאם אנחנו ממריאים אז יכול להיכנס בציפור במנוע ואז זה יתקלה במנוע. cockpit status bar זה אם יש למטה ב-F2 status. הנה דוגמה שמראה את המידע על המטוס, איזה מדינה הוא. אז אם אנחנו רוצים שלא יהיה את זה או כן יהיה את זה. ו-BDA, Battle Damage Assist, אם אנחנו יורים במטרה אז נדע אם הוא נפגעת או הושמדה.